כולנו מכירים את המחקרים והממצאים הרבים והמאוד מאוד מרשימים שמתגלים סביב חקר הר עיבל שבשומרון, אבל מסתבר שההר הזה לא מפסיק להפתיע. ובכנס מחקרי יהודה ושומרון של מחקר ופיתוח אזורי השומרון ובקעת הירדן, כנס שהתקיים ביום חמישי באוניברסיטת אריאל, יוצג מחקר מעניין, ממצאים מעניינים על קוביות משחק וקוביות גורל שהתגלו בהר עיבל. מי שיציג את אחד מהאנשים שיציגו את המחקר הזה הוא הדוקטור דרור בן יוסף מרשות הטבע והגנים. שלום לך. שלום, שלום רב. אז מה, ההר הזה לא מפסיק להפתיע? עדיין יש מה למצוא בו? אכן. כן, ההר הזה בהחלט לא מפסיק להפתיע. אתה יודע, כשאתה בודק זירת פשע כלשהי, אז כשאתה מבין ומגיע למסקנה מי בעצם האשם באותו פשע, לפתע כל ממצאי הפשע מדברים בעד עצמם. זאת אומרת, הכל מסתדר לכדי עצמו, לכדי תמונה שלמה אחת. ואכן במחקר המשותף הזה, ביחד עם ראי הטוב דוקטור רון בארי, מרשות העתיקות, בחרנו פריט אחד, לכאורה זניח, לכאורה קטן ושולי, והצלחנו לשפוך אור מאוד גדול דרך הפריט הזה על האתר עצמו, ועל תופעה רחבה ומאוד ידועה שנזכרת גם במקרא וגם במקורות החיצוניים, שעוסקת בהטלת גורל, הטלת גורל באמצעות קוביות. אנחנו מכירים את זה בעצם מסיפור מגילת אסתר. נכון? זה הגורל, הוא הפור אשר יפיל, נכון? אמת, אמת. מגילת אסתר, שהיא מגילה מאוחרת יחסית, כלומר מן התקופה הפרסית, מספרת על הפור, על הגורל, או הפורו בלשונם של, בלשון עמזר, ואותו פור נכנס לשפה העברית בתקופה הפרסית, אבל בתקופות הקדומות יותר, פשוט קראו לזה הטלת גורל. אנחנו מכירים את זה למשל מיוסף, שהיה מנחש בגזיעו, אם אתה זוכר את הסיפור. נכון, כדי לדעת מי מהאחים, מי גדול יותר, מי ומי כן וכו'. נכון, אנחנו מכירים את התופעה הזו בצורה מאוד בולטת בימי יהושע, שמדברים על הטלת גורל כדי לקבוע את הנחלות. הנחלות בעצם נפלו בגורל. סיפור אחר זה הסיפור של אחן, שאנחנו מטילים גורל, כלומר יהושע הפיל גורל כדי להגיע בסופו של דבר למי שמעל במעל. גם יונתן ושאול, כדי למצוא מי השם בזה שהפסדנו במערכה. אמת, יפה אמרת. גם שם אנחנו מבינים שמדובר בהטלת גורל. ומסתבר שהעניין הזה של הטלת גורל דרך קובייה נתפס פעמים רבות בעיני הקדמונים כרצון האל. זאת אומרת, יש רצון לאל, אנחנו מגדירים אותו דרך הקובייה, מטילים את הקובייה, ועל סמך אותה קובייה ניתן להבין את רצונו של האל ולפעול בהתאם. הקובייה הספציפית הזאת שהתגלתה בהר עיבל לא התגלתה בפני עצמה בלבד, היא נמצאה בתוך, ממש על רצפת המזבח, כך מדבר. המזבח של זרטל. של יהושע, המזבח הוא של יהושע. נחפר על ידי פרופסור אדם זרטל, הוא גם המורה שלי באוניברסיטה, הוא הוביל אותי עד לתואר השלישי, אדם שיש לו זכויות רבות בארכיאולוגיה של ארץ ישראל, ובאותו לוקוס, מה שנקרא, באותו תא שטח, תא חפירה, נמצאו עוד דברים מאוד מעניינים. נמצאה חרפושית של רעמסס השני, שמיוחסת לו תקופת יציאת מצרים, זה נותן לנו גושפנקה מאוד מאוד חזקה לכרונולוגיה של הממצא, גם של הקובייה וכמובן גם של החרפושית הזו. זאת אומרת, סביר להניח שמישהו מבני ישראל שם בכיס את החרפושית הזאת וזה נשאר שם, נפל לו. נכון. החרפושיות על פי רוב שימשו להחתמה. בשונה מהקובייה ששימשה בסופו של דבר להטלת גורל. ככה אנחנו מציעים. עכשיו, ראוי לזכור שקוביות במזרח הקדום שימשו לעוד דבר שהוא מאוד ידוע ומאוד מקובל, וזה משחק. כך התגלה באשור, כך התגלה במצרים, שהטילו קוביות גם לצורך משחק. אבל היות ובממצא הארץ ישראלי, אם זה בחצור, בדן ובמגידו, זה התגלה תמיד במקדשים, כמו גם בהר עיבל,
אנחנו מציעים לפרש את הקוביה הספציפית הזו כקוביית הטלת גורל. ואתה אומר, מה עוד קושר לנו? זאת אומרת, לכאורה, אז הקוביה הזאת היא לא לבד, אני מבין. היא באה עם עוד איזשהו ממצא. אמת. הקוביה הזו הגיעה עם מקטר שעשוי מבזלת. מקטר? מקטר מאוד קטן, מקטר פולחני. היא מגיעה עם קערה שבמרכזה היה חור מפולש, שמתאים בדיוק למעבר הקוביה הזו. זאת אומרת, ממש, אתה רואה שזה זכר ונקבה, אחד או שתיים, הם תמד. זה המכלול כולו כמכלול פולחני. כשאתה מחבר את כל זירת הפשע, כפי שאמרתי בפתיח, אתה מגיע למסקנה שמדובר במפעל אחד, באלמנט אחד, בטקט אחד של פעולה, והיא אותה פעולה של הטלת גורל. עכשיו, כמובן שלא היינו אומרים זאת אלמלא המקורות החיצוניים, כלומר, על בסיס השוואה למקורות אחרים.